איפה ראש? ראש, נכון! ואיך עושה בוני? תעשה טובה לבוני. בוני לא. תעשה לבוני טובה. טובה. בוני! מספיק. תעשה טובה לבוני. טובה בוני. ראש, ראש. איך עושה כלב? וואו, ואיך עושה ברווז? ברווז, גה, ברווז. תגיד ברווז. ברווז, נכון. אור, נכון, יש אור. וראש. טובה בוני, תעשה טובה. כן. בוני לא. כן, בוני. תשים ראשי על בוני. ראשי על בוני. כן. וואו, נכון. ברווז? בוני לא.